לבוא ונשאל למה מעברים את השנה. מה העניין שמעברים את השנה? מה זה עיבור השנה? פעם בשלוש שנים, שנתיים וכמה זה יוצא, פעם בשלוש שנים אנחנו עושים שתי הדרים, הדר א' והדר ב'. למה צריכים לעבר את השנה? מה העניין לעבר את השנה? אז ידוע מה שרבותינו הקדושים אומרים, שהגויים, אומות העולם, סופרים את החודש, סופרים את השנה על פי השמש, והיהודים וגם המוסלמים סופרים את החודש על פי הירח, על פי הלבנה. עכשיו, השמש מסתובבת סביב, כדור הארץ מסתובב סביב השמש, וגם הירח מסתובב סביב כדור הארץ. כל שנה נחסר בסיבוב של הירח כנגד הסיבוב של השמש 11 יום. כל שנה נמצאים בחוסר של 11 יום. השנה חוסר של 11 יום. כי בכל הירח הולך יותר לאט מהשמש במרחק של 11 יום בשנה. שנתיים, 22 יום. שלוש שנים, 33 ימים. עכשיו, 33 ימים זה מרחק של חודש. והרי התורה הקדושה אומרת שמתי צריך לעשות את הפסח בחודש האביב. אנחנו צריכים לעשות את הפסח בחודש האביב. אז אם כל שנה מפסידים 11 יום, אז יבוא חודש האביב לעשות את הפסח בחודש האביב. כדור הארץ רץ במהירות סביב השמש, והירח גם מסתובב, ויש חוסר של 11 יום, 11 יום השנה, 11 יום שנה הבאה, 11 יום עוד שנה, זה חודש. ואז יצא שאנחנו בהפסד של חודש כל שנה, ויגרם מצב שאנחנו ניפול לפסח בחורף. והתורה הקדושה ציפתה אותנו, שמור את חודש האביב, שצריכים לשמור שפסח יצא בחודש האביב. לכן מה התורה הקדושה עושה? תורה הקדושה, מתי שחכמים ישבו לסדר את הלוח שנה, הם סידרו את הלוח שנה בצורה שכל שנתיים וחצי, שלוש שנים, יוצא כל שלוש שנים, מוסיפים חודש אדר, להדביק את ה-11 יום שהפסדנו פעם בשנה. 11 יום בשנה. מה זה 11 יום? ידוע שהמספר 11 זה מספר של חוסר סדר. 10 זה מניין. 11 זה כבר חוסר סדר. מה זה הלבנה? נבוא ונסתכל על השמש והירח. התורה הקדושה אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את שתי המאורות הגדולים. מה זה שתי המאורות הגדולים? אז המדרש אומר, מתי שהקדוש ברוך הוא ברא בבראשית, בתחילת בריאת העולם את העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את שתי המאורות הגדולים, את השמש ואת הירח. ואז בא הירח לפני הקדוש ברוך הוא, יש מלך, ואני תקטין את השמש, תלכי ותקטיני את עצמך. מאז, כביכול הירח זה משהו שאף פעם לא מרגיש את עצמו מושלם. כל הזמן עולה, יורד. תסתכל על הירח, הירח בגודל מסוים, הולך ונהיה קטן, שוב הולך ועולה, שוב הולך ונהיה קטן, שוב הולך ועולה. המהות של התיקון של העולם הזה, המהות של התיקון של עם ישראל שמונים את השנה לירח, זה התמודדות עם החוסר שלמות שאנחנו כל הזמן מרגישים חוסר שלמות. נבוא ונשאל כל אחד מעצמנו, כמה פעמים בכל עניין ועניין אנחנו מרגישים חוסר שלמות. אדם עושה עסק, מתחיל, עובד כמה חודשים, אולי לא עשיתי טוב, חוסר שלמות. אדם מתחתן עם אישה, אישה מתחתנת עם איש, אולי זה לא הדבר המושלם, אולי לא עשיתי משהו מושלם. אדם קנה בית, אולי זה לא המושלם. אדם עשה משהו, אולי זה לא המושלם. ההתמודדות של העולם, כמו הלבנה שעולה ויורדת, זה ההתמודדות הקשה ביותר. ההתמודדות של האדם, יום-יום התמודדות כמו של הירח שכל הזמן מרגיש חוסר, שכל הזמן מרגיש שמשהו לא מושלם אצלו. וכל הזמן צריך לעשות את הסיבוב, ועוד פעם חסר וחסר וחסר וחסר, מגיע לקטן, ושוב צריך לעשות שנה מעוברת, הוסיף עוד שבט, הוסיף עוד חודש. עוד פעם אדם מתחיל, פה לא בסדר, ופה לא בסדר, ופה לא בסדר, ועוד פעם צריך להתחיל הכל מחדש, ועוד פעם צריך להוסיף עוד אדר, ולהשלים את הדברים. וככה גם המהות של אדם. עד שיבוא הגאולה השלמה, שיבוא המשיח, ואז הלבנה והחמה יהיו עצמו, אני לא מושלם, אני חסר לי, אני צריך לסדר את הדברים, למה הדברים לא מסודרים? זה ההתמודדות של כל אדם ואדם. ואדם צריך לדעת שהתיקון השלם, מתי שיבוא הגאולה, והיה אור החמה כאור הלבנה, ואור החמה יאיר שבעתיים. זה יגיע לאיזשהו אור תיקון השלם. זה יגיע לתיקון השלם מתי שיבוא הגאולה. וכל אדם... מתי שאדם חי, חיים לא שלמים, ואדם מרגיש את...
הזמן הוא צריך לדחוף את עצמו, וכל הזמן הוא צריך להרים את עצמו, וכל הזמן הוא עולה ומתרסק, ועוד פעם עולה ומתרסק, ועוד פעם חודש טוב וחודש מתרסק. זה כמו הלבנה. אמת, נופלים וקמים, שבע יפול צדיק וקם, אבל אדם צריך להגיע לאיזשהו מקום שכבר תיקון השלם אצלך, שהדבר הזה יהיה מושלם אצלך, שהנפש שלך תהיה מושלמת, שהחיים שלך יהיו מושלמים, שלא כל הזמן תחיה במרוץ שאין למרוץ הזה סוף, שתגיע לאיזה מקום של שלמות בנפש שלך בלי לעלות ולרדת כל הזמן, שהנפש שלך תגיע לשלמות אמיתית, שהנפש שלך תגיע למקום שאתה שלם שלמות אמיתית בחיים שלך. וכל עוד שאדם לא מגיע לשלמות אמיתית, אז החיים של האדם הם עליות, ירידות, חוסר 11 יום, עוד חוסר 11 יום, עוד חוסר 11 יום, ואז צריך לעבר את השנה, ואז צריך להוסיף עוד פעם, ואז צריך עוד פעם לסתום תיקון השלם שיש לו. וברגע שאדם חי לא בשלמות, חיים של האדם הם חיים מרים וקשים, והתמודדות קשה, שאדם קשה להתמודד עם ההתמודדות הזו. ולכן חודש אדר שמאדרים אותו, זה חודש שמסמן את ה... עבודה שאנחנו צריכים להתפלל לגאולה שהדברים יהיו מושלמים. ומתי שיהיו מושלמים, גם מבחינת העולם נפסיק להיות במרוץ שכל הזמן חסר, חסר, חסר. וזה התיקון שלנו. התיקון שלנו להגיע לשלמות, להפסיק לחשוב ולחיות את החוסר הזה שהוא לא נגמר.